לראות את הבית כנסת היפה הזה שבניתם פה במודיעין 13 שנה. כמה שהעמל יותר גדול, ככה השמחה יותר גדולה. דבר שאדם עמל עליו, הוא שמח עליו מאוד. דבר שבא לו בקלות, אז גם, איך אומרים, מתרגלים אליו בקלות. שמתי לב לאורך כל השנים, יש אנשים שבאו לאמריקה, עבדו קשה מאוד, נגיד 10-20 שנה, והתעשרו מאוד. ועדיין היום, אפילו שהם כבר עשירים כקורח, קשה להם לתת כסף. נגיד 100 דולר בשבילם זה כמו שהיה לפני 20 שנה, שהם עבדו קשה בשביל זה יום שלם. עכשיו הם מרוויחים את זה בדקה. אז הם הרוויחו את זה ביום עבודה. אז 100 דולר נשאר אצלה 100 דולר, קשה להם לתת. הוא נתן 500 דולר, הוא מרגיש כאילו נתן לך איזה מכונית חדשה. לעומת זאת, הילדים שלהם שכבר גדלו לאושר, הילד יכול לתת לך 10,000 דולר בשנייה ולא חושב פעמיים, כי הוא כבר בא לו בקלות. מי שעמל על הדבר, מעריך מה זה. מי שלא, לא. עזרת השם, שהמקום הזה יגדל. אני מאחל לכם שיצטרכו לשבור פה את הקיר ולהגדיל עוד 50 מטר, שיתמלא פה בתלמידים. אנחנו, ברוך השם, חודש אלול, ולפני פרשת שופטים, בהתחלה זה תמיד פרשה ראשונה, ראה, ראה, אלול הגיע. אחרי זה שופטים ושוטרים תיתן לך, האדם צריך שיהיה עליו משטר. שוטר מלשון משטר. בפרקי אבות כתוב, אלמלא מורה מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. על איזה מלכות דיברו חז"ל? של רשעים הכי גדולים, הרומאים. יש יותר נאצים מאלה? באו פה לארץ, כבשו את הכל, הרגו פה אנשים. מצד שני, סללו כבישים, שמרו על הסדר, אסרו את הגנבים. זאת אומרת, עוד יצא מהם גם משהו טוב, כמו היום בימינו. איזה משטר יש לנו? יושבים 120 איש במקום שהיה נקרא פעם הכנסת הגדולה. 120 חכמים היו יושבים. חכמי האומה, כמה מהם היו נביאים. אדם אחד יותר ענק מהשני. לא היית יודע במי להתחיל, היית מגיע, וואו, איזה מקום. רק מלראות את החכמים שהיו שם, אדם היה נמס. היום יושבים 120, השם ירחם מביניהם כמה שומרים שבת אפילו, אפשר לספור על יד או שניים. שום קשר להשם, חלק אויבי מדינת ישראל, אויבי עם היהודי, חלק משתפי פעולה עם אויבי עם ישראל, חלק ערב רב שהזוהר והגמרא דיברו עליהם, זה היה שלטון היום, אבל תאר לך שתבטל אותם, יהיה פה אנרכיה. תוך שבוע כולם ימו, אחד יערוק את השני, לא יש שלטון. זאת אומרת, צריכים שלטון, צריכים משטר. אדם מבין לפעמים רק בדרך הקשה, גם עם המסכות. בהתחלה, אם אתם זוכרים, שהתחילה קורונה, נתנו מסכה 200 שקלים, או 100 שקלים, היה סכום קטן. אף אחד לא התייחס. העלו ל-500, תוך 24 שעות לא היה אחד בלי מסכה. למה? אנשים מבינים יד קשה. מה דרכו של השטן? לצייר לך את היד הקשה ואת המוסר הקשה כדבר בזוי. שימו לב היום. יש לך נגיד אלפים רבים של דרשנים. כמה מהם מדברים חזק? מוסר, עונש, מתארים מה קרה לעם ישראל שהוא מרד בהשם, בלי חשבון. כמה? הרוב זה ליטופים, השם אוהב אתכם, צדיקים שלי, אהובים שלי. זה מה שקורה היום. כי הדרשנים הם בני אדם. וגם כן הם לא עומדים בלחץ. כשהם רואים שעל 100 איש, 10 מעריכים מוסר ויד קשה, כל הכבוד, טוב מאוד, תן לנו בראש, תן לנו להתעורר, תזעזע אותנו, ו-90% רוצים ליטופים ונישוקים ובדיחות. אז הוא נמשך אחר הרוב. אני, השם זיכה אותי לדבר באיזה בית בניו יורק במשך מעל 20 שנה. זה הייתה שם איזו אישה צדיקה, קוראים לה דינה משה, והיא עברה כבר לארץ בינתיים, קצת לפני הקורונה. עלתה לארץ, אבל במשך 30 שנה לפחות הייתה שם בבית, ועשינו שם אלפי שיעורים. כל הסדרות שלי כמעט היו שם, בעברית. מסילת ישרים, פרקי אבות, אורחות צדיקים,
פסיכולוגיה של המוח והנשמה, כל הסדרות המפורסמות שהחזירו אלפים רבים בתשובה, היו שמה. והיו לי שם קבוצה של צעירים, 18, 19, 20, 21, 23, אלה הגילאים היו. וכל פעם שהייתי בא, נגיד הייתי רוצה לדבר על איזה נושא מסוים. הייתי מדבר שתי דקות, היו אומרים לי, החבר'ה, עזוב, עזוב, כבוד הרב, זה לא בשביל עדו. תן לנו פצצות לפרצוף. לא באנו לשמוע את זה עכשיו. עכשיו תן לנו פלפולים, זה, הנה ממונו. עזוב, באנו לשמוע פצצות. למה? מה אנחנו רוצים עכשיו? להשכיל או שלהיות צדיקים? רוצים להתעורר. דבר, יש פה אנשים לא שומרים שבת עדיין. יש אנשים לא באים לשיעורי תורה, איך אמר הרב? בן אדם שלא בא לשיעורי תורה, זה יותר גרוע מאדם שצם ולא אוכל כל החיים שלו. אם אדם לא אוכל שבוע, הוא מת. שלושה ימים כבר הוא בבעיות, לא שותה, כאב ראש. הנשמה צריכה אוכל. חכם עובדיה יוסף זצ"ל הביא משל יפה על הגוף ועל הנשמה, שהגוף זה תרנגולת והנשמה זה תרנגול. מה ההבדל? תרנגולת, אם לא מאכילים אותה יום יומיים, היא מקרקרת, מעדסת, הידוס. גמרא אומרת, מעדס. מה זה מעדס? עם הכנפיים, מפילה, כל מה שיש בבית. על המדפים, זה, הלוסטרה, הכל מתנדנד. לך עכשיו תילחם בתרנגולת שהיא בקריזה. אבל תרנגול, אם אתה לא נתן לו לאכול, הוא הולך ככה, מסכן, אבל וחפוי ראש. הולך, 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 פאק, נופל, פתאום מת. למה לא אמרת כלום? שקט כזה. למה? זה דרך טבעו של התרנגול. והתרנגולת מקרקרת, רעש וצלצולים. אי אפשר להתעלם מנה. אומר חכם עובדיה, אומר הגוף זה תרנגולת. הנשמה זה תרנגול. הגוף, אתה לא מאכיל אותו שש שעות, מתחיל הקרקורים. 10 שעות הוא כבר עושה לך שביתה, כאב ראש, לא קיבלת את הקפה. יום כיפור, 14:00, כולם כבר עם הפנים על השעון, נו, מתי זה כבר ייגמר? קשה לתפקד. בישיבות, בימי צום, 13:00, פורשים, עולים לחדר. מה קרה? קשה לי בלי אוכל, כבוד הרע. קשה לי. אני החזקתי מעמד בלי הקפה מהבוקר, הראש שלי מתפוצץ. אני הולך לנוח קצת. יום אחד לא אוכל, הוא לא מתפקד. אבל הנשמה... יש אנשים לא נתנו לנשמה שלהם דקה אוכל 70 שנה. מהיום שנולד. איזה קיבוצניק או איזה כופר. לא שמע בחיים שלו שעה תורה. זאת אומרת 70 שנה מרעיף את הנשמה שלו. 70 שנה. והנשמה לא עושה רעש ולא צלצולים ולא שביתה ואין כאב ראש. ועולם כמנהגו נוהג, ואדם לא מרגיש. הרעבת את הנשמה, היא מתה כבר. בתורה כתוב הרבה פעמים למען תחיה. תחיו וחיית, כל מיני פסוקים כאלה. אבל זה מעניין מאוד, בכל פעם שזה כתוב, התורה אומרת, אם תשמרו את מצוותיי, תלכו בחוקותיי וכו', למען תחיו. יש דבר יותר ברור מהפסוק הזה? התורה אומרת לך, אני רוצה שתחיה. אז אתה רוצה לחיות? תשמור מצוות, תלמד תורה, והגית בם יומם ולילה, אתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. זאת אומרת, בורא עולם מביא לך עשרות פסוקים בתורה ומאות בתנך, שהמשמעות שלהם היא ברורה לחלוטין, אין על זה שום עוררין. רוצה לחיות? כך וכך תעשה. תורה, מידות, יראת שמיים, מוסר, תשובה כל יום. למען תחיה. מיד מתעוררת השאלה, סליחה, ליברמן, לפיד, בנט, אלה, ללא חיים. כל היום רומסים את התורה, לא תורה, לא שום דבר, לא שבת. הם חיים גם כן. מה זאת אומרת למען תחיו? החמאס לא חיים, הנאצים לא חיו, סדאם חוסיין לא חי, הג'יהאד לא חיים, איראן לא חיים, חסר רשעים שחיים, כלבים לא חיים, חתולים לא חיים. פרות לא חיות? מה זאת אומרת? אם תעשו כך וכך, אז תחיו. משמע אם לא, תישארו מתים. מה המסקנה? לא מקושר להשם, לא מקושר להשם, שווה מת. הולך, משחק כדורגל,
רץ במרתון, כותב שירים, שר בהופעות, צלם חתונות, נהג מרוצים, טייס קרב, לא משנה מה אתה עושה. זה הכל אחיזת עיניים. בעיניי, אתה מת גמור, מבחינה רוחנית. לא, חיים זה לא חיים של הגוף. הגוף בשנייה שנולדת מתחיל למות, כמו בטריה. בטריה שהוציאו אותה מהמתן, היא עכשיו על 100, בעוד 10 דקות 98, בעוד שעה 95, יורד. איך שהבטריה נכנסה לתפקיד, היא מתחילה למות. היא בתהליך של מוות. הגוף מהרגע שנולד, הוא מתחיל למות. הזמן הקצוב לו הולך ויורד. אין חיות של הגוף. הגוף תמיד במצב של מיטה. הוא הולך ומת. כל יום מת קצת יותר. גם כשהוא מזדקן, הוא גם מאבד מהיכולת שלו. כמו טלפון ישן, כמו מכשיר ישן, מכונית ישנה. כמה שהוא עושה יותר מקילומטראז', הביצועים שלו הולכים ויורדים. זאת אומרת, אתה רואה שהוא הולך ויורד. אבל הנשמה היא חיה לנצח. אבל צריכים להחיות אותה מבחינה רוחנית, היא צריכה אוכל. אם לא נותנים לה אוכל, היא מתה, מבחינה רוחנית. וזה כתוב בנביא יחזקאל, כשהקדוש ברוך הוא נשבע בשמו, שזה המדרגה הכי גבוהה, חי השם. כמו שעכשיו האדם נשבע, כאילו נשבע בחייו, אז אומר, השם אומר, חי השם, מה? כי לא אחפוץ במות המת. אני לא חפץ להמית את המת. מה זאת אומרת להמיץ? יש הרי עונשים, ארבע מיטות בית דין בתורה. סקילה, שריפה, הרג וחנק. הרג זה סייף, חנק זה חניקה, שריפה, אדם בולע כדור בדולח לוהט באש, וסקילה כולם יודעים. ארבע מיטות בית דין, ויש מיטות בידי שמיים, כל מיני מיטות אחרות שהקדוש ברוך הוא מביא לאדם. בדרך כלל כל סוגי המוות נופלים, בדרך כלל, בארבע מיטות האלה. דוגמה, אם אדם נפל מבניין, זה סקילה. תאונה, סקילה. נחנק באיזה מקום עם השן, חנק. כל הדברים האלה, נכנס בו איזה כדור או דקירה, זה סייף. למרות שסייף זה באמת קריטת הראש, אבל העונשים הם דומים. המראה אומרת, ארבע מיטות בית דין בטלו, אבל מבחינת השם שום דבר לא בטל. שבח הוא עדיין מוציא את זה להורג. אבל כמה סוגי מוות באמת השם ברא בעולם? גמרא אומרת 903 סוגים. והקשה מקשה מכולם זה אסכרה. והקורונה הזאת היא לאלה שנחנקים בבתי חולים וצריכים החייאה וכו', זה מאוד דומה לאסכרה הזאת. רש"י שם מביא דוגמה על משולש ברמודה. שם אבל כשהגמרא דנה בזה, בעניין הזה של המחלה הזאת, שהיא חונקת את, את, את הוושת, אדם לא יכול לנשום, הקנה הולך ונסגר כמו מין גידול כזה, נסגר, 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 עד שהוא לא יכול לנשום ומת. היום ברוך השם יש כל מיני דברים שאדם נחנק, אז עושים לו חור בקנה, מכניסים לו אולי צינור חמצן, כל מיני אמצעים שלא היו פעם. פעם אם היה לבן אדם את המחלה הזאת, זה מוות הכי נוראי שיש. לאט לאט המצב מחמיר משעה לשעה, מיום ליום, עד שהאדם פרפר ומת. וזה מאוד דומה מה שקורה, הדבר הזה, הקורונה הזאת. גם אין בזה הרבה היגיון. פתאום אדם בריא, צעיר, נפטר, ופתאום זקן שהיה לו את זה, יוצא מהבית חולים. כל מה שאומרים לך הרופאים, אולי יהיה, אולי לא יהיה, אתה לא יודע, אין בזה חוקים. אומרים לך, אלה מגיל כזה וכזה בסכנה. אני ראיתי אנשים בגיל 90 שהיה להם את זה, ויצאו מזה. והנה אדם בן 40, היה לו את זה ונפטר, וללא מחלות רקע, שלהבין. כבר שנה וחצי הקדוש ברוך הוא מתעלל בעולם, כמו שהתעלל בפרעה ובעמו. מכה וסגרים ומסכות והפסדים כלכליים ושנאה, איזה שנאה זה יצר פה בעם. הייתה תמיד שנאה, אבל השנאה גדלה פי אלף. אם זה שנאה בין דתיים לחילונים, אם זה שנאה בין חילונים לחילונים. כל השנאה פה מלובה ואש, בגלל שאנשים הם חיים תחת לחץ ועצבים. בעלי עסקים סובלים, פועלים סובלים, הממשלה סובלת, המשטרה סובלים. מה הם צריכים לעבור בשביל לאכוף את החוק? וזה מה שהתחלתי בדבריי לומר. מלא מורה מלכות, אם לא היה שלטון, אפילו שלטון של רשעים. אבל שלטון שמסתובבים שוטרים ברחובות, זה מונע מאנשים לרצוח אחד את השני. אני פעם אמרתי, אם עכשיו יבוא ממשלת ארצות הברית,
ויגידו, רבותיי, מחר בין 2-3 בצהריים יש שביתה של הרשויות. אין משטרה, אין בתי משפט, כל מה שאדם יעשה בין 2-3 פטור מן הדין. איש הישר בעיניו יעשה. שעה, שעתיים תגיד. בין 2-4 שביתת הרשויות, אין משטרה. כל מה שהמצלמות יצלמו, כל מה שעדים ראו, כל הקלטה שהוקלטה, בין 2-4 לא בתוקף. זאת אומרת, הלכת, ירית במישהו, פטור מן הדין. שרפת בניין, פטור מן הדין. מחר בין 2-4. ברבע ל-2, 50, בין 50 ל-100 מיליון אמריקאים כבר היו מוכנים עם סכינים, עם אקדחים, כולם דרוכים. 10, 9, 8, איך שנייה, 2-0-0, מאומות, פיצוצים, שריפות, בום, יריות, טה-טה-טה-טה, בום, בום, בום. אחד מוריד איזה מטוס על איזה בניין. כל העולם נחרב תוך שעתיים. לא רק ארצות הברית, כל העולם. הבורסה מתמוטטת, הכל מתמוטט, בעניין ה-FBI עולה באש, הסופרים קורט עולה באש, כל מיני חברות שמושקעות באמריקה, המניות שלהם מתמוטטות, אנשים מפסידים מאות מיליארדים של דולרים בדקה, כולם יורים בכולם, פצצות אטום באוויר ונחרב העולם. אחרי שנחרב העולם, ישאלו אותך, מה גרם לחורבן העולם? שביתה של שעה במשטרת ארצות הברית החריבה את כל העולם. נכון או לא? ככה יהיה. כל אחד יש לו איזה מישהו שרוצה לנקום בו, לא? רצים, יורים, זה. פה, עם משטרה, אף אחד לא אכפת לו. ראית מה עשו בלוד, אקו, איזה עיריות, ירו באנשים פה. במקום שהמשטרה תעצור את הרוצחים הישמעאלים, למי היא הלכה? ליהודים המסכנים שהיה להם אקדחים להגנה עצמית. אספו מהם את הנשקים בלוד, שבטעות לא יגיבו. אז בשביל מה עשה, עשיתי נשק להגנה עצמית? מה, עכשיו אתה בא לוקח אותו מני? ודאי, אני משתף פעולה עם האויב. למה? מילא הבג"ץ תמיד שיתף פעולה עם האויב להשמדת עם ישראל והשמדת התורה. זה ידוע. גם הממשלות השמאלניות שהיו פה הביאו חורבן מבחינה רוחנית. השאלה למה המשטרה, משטרת לוד, אני משער שיש שם מרוקאים ועיראקים ופרסים וכל מיני תימנים, הם לא בהכרח שונאי תורה, הם גם לא שמאלנים. בטוח שהשוטרים שם מצביעי ליכוד ומצביעים לימין. רוב השוטרים הם לא שמאלנים, למיטב ידיעתי. עוד פעם, האקדמאים, השמאלנים, לפיד וחברה וכל אלה שם, בסדר, אני מבין. כמה שאדם יותר אקדמאי הוא יותר שונא את השם, ושונא את התורה ואת הגמרא ואת חז"ל. זה דברים ברורים. אבל השוטרים, מה, הם לא איזה פרופסורים גדולים, זה אנשים מעמנו, עמך ישראל. למה הם שתפים פעולה עם האויב? איפה ההיגיון פה? אני הייתי שבוע ימים תוהה, איך זה ייתכן כזה דבר? אמרתי, תראו, אם זה גזירה משמיים, כשברוך הוא כפה עליהם לעשות מה שהוא רוצה, אין להם ברירה. אבל אז נפל לי הסימון. יש לי איזה תלמיד בעל תשובה שהיה שוטר בממשלת לוד. אומר לי, או, אתה רוצה לדעת למה? בוא אני אסביר לך למה. אני הייתי שם שוטר כמה שנים. יש בלוד עשרות כנופיות של ערבים, של רוצחים, של סוחרי סמים, של פרוטקשן, של מכוני ליווי, של זנות. אנשים מאוד מאוד מסוכנים. חמולות. והם קונים הרבה מהשוטרים בכסף. 10,000, 20,000 שקל בחודש, תעזור לנו. הוא מרוויח דוגמה, 10,000 שקל במשטרה, עובד כמו חמור, הם מורידים לו עוד 20-30, מתחת לשולחן. יש לו עכשיו משכורת 40-50 אלף שקל בחודש. והוא מדליף להם, עומדים לעשות פשיטה במקום כך וכך, תוציאו את הפרוצות משם. יש איזה מסעית של סמים, יש להם כבר אינפורמציה על זה, תחליפו את המסלול. הם עובדים בשביל הכנופיות האלה. עכשיו שבמצב שהאחים שלהם בלוד מותקפים על ידי הכנופיות האלה שהולכים ברחוב ויורים, למי הוא ילך? עם החברים שלו והבני דודים שלו, עם אלה שנותנים לו כסף?
מה כתוב בפרשה? שוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. אבל פה זה לא רק שוחד, זה הפחד שהם לא ילשינו עליו. אתה רוצה לקחת מאיתנו את הנשקים? בואו נראה מה המפקד שלך יגיד, שישמע שאנחנו מאכילים אותך כבר 5 שנים מתחת לשולחן. הבנתם מה קורה פה? ככה זה שאין מורה מהקדוש ברוך הוא. זה מה שאברהם אמר לשרה. תגיד שאת אחותי, למה? אין יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני, בשנייה הורגים פה בן אדם. אבל יש דבר מעניין. אברהם אומר לה, תראי, אם את תגידי שאת אשתי, ודאי הורגים אותי. אם תגידי שאת אחותי, לא יהרגו אותי. בכל מקרה ייקחו אותך. בין בתגידי שאני בעלך, ייקחו אותך. יהרגו אותי ויקחו אותך. ואם תגידי שאת אחותי, ישאירו אותי בחיים ויקחו אותך. לקחת אותך, ודאי ייקחו. אלה קופים, ראו אישה יפה, היצר הרע שלהם נדלק, ודאי ייקחו אותה. שאלה, אם כבר ייקחו אותך במילא, למה שיהרגו אותי סתם? ככה יוצא מהפסוק, אני לא מבין. אני אשאל אתכם שאלה. אם היו אומרים לך, החמאס רוצים לקחת את אשתך ולתת אותה לראש החמאס, והוא עכשיו יהיה עם אשתך, יחיה איתה, הם ילדיך, לא יודע מה, כן? ועכשיו שואלים אותך, מה אתה מעדיף? אתה מעדיף לחיות ולראות את זה, או אתה מעדיף ללכת לישון ולא לקום? מי היה רוצה לחיות ולראות כזה דבר? זה יותר גרוע ממוות. עדיף כבר למות. איך אפשר? אתה יכול לתפקד שעכשיו אתה יודע שאשתך בידיים של איזה מחבל? הוא מתעלל בה והוא חי איתה והיא מסכנה חי איתו בעל כורחה? אפשר לתפקד? אפשר לאכול? אפשר לפתוח ספר? זה יותר גרוע מגיהנום זה. עדיף כבר למות, לא לדעת מזה. אז אברהם אומר, לפחות שישאירו אותי בחיים. אבל מה אנחנו רואים מפה? שהגויים הרוצחים שהיו במצרים, יהרגו בן אדם בשנייה, אבל לא ייגעו באשת איש. זה עוד לא היה תורה, לא לשכוח. היום הגויים קוראים בתורה, בכנסיות, במסגדים, שאשת איש זה עונש מוות וזה דבר חמור, אז הם כבר למדו מהתורה. אבל פה מדובר לפני מתן תורה. זה גויים הכי שפלים שהיו, עובדי האלילים, מושחתים ברמות שאין דוגמתם. אפילו הם לא מוכנים לגעת באישה נשואה לפני שיהרגו את הבעל קודם. שמעתם כזה דבר? איזה ביזיון זה לנו. למה הולך פה, זה סדום והמורה, הולך פה בארץ? מה כמות הבגידות שיש פה? אז זה מראה לך לאיזה שפל הידרדרנו. איך אתה רוצה לדעת לאיזה שפל הידרדרנו? לפני חודש. 3 שבועות, יושב בממשלה מחבל מטעם האחים המוסלמים. נציג של האחים המוסלמים, זה כמו חמאס. אין הבדל, אחים מוסלמים, חמאס, ג'יהאד, חיזבאללה, זה הכל אותו דבר. זה יושב מנצור אבס הזה, הוא יודע קצת דבר, הוא דוקטור, אז שמו אותו. שלא ילך אשליות. האידיאולוגיה שלו זה האחים המוסלמים. לרצוח את כל מי שלא מוסלמי. מי שלא יתאסלם, ישחט את כולם. זה האידיאולוגיה שלהם. אומרים השמאלנים פה, אנחנו רוצים להעביר חוק. מה החוק? סמים, שיהיה חוקי. כולם ישנו ברחוב גרס וזה. כמו דנבר, קולורדו. כולם שם סוממים, ככה, חצי יום שוכבים ככה ברחובות. רוצים לעשות פה את כולם כאלה. אומר להם המחבל, לא נאה ולא יאה. זה נגד ההשקפה שלנו, שנוער ייקחו סמים. אנחנו מתנגדים. אומרים לו, הממשלה תיפול. 53.5 מיליארד, אתם עומדים לקבל. חתמנו הסכמים, אבל זה בתנאי שהממשלה תמשיך. אתם מתנגדים, הממשלה תיפול. הממשלה תיפול, תפסידו 53 מיליארד שקל. מה אומר לו המחבל? שתיפול. לא נעביר חוק שהילדים שלנו ייכנסו לסמים באופן חוקי, שילכו לקיוס ויקנו סמים. לא יהיה כזה דבר. אומר, טוב, נכנעו. אחר כך אומרים, אנחנו רוצים להעביר חוקים לקידום סדום ועמורה. להטבים. יש במדינה הרבה סוטים, מגיע להם זכויות. אז אנחנו רוצים להעביר חוקים. אז אנחנו הולכים לעשות רשימה של הקלות. גבר התחתן עם גבר, אישה עם אישה,
כל מיני דברים, רוצים שהם יוכלו לאמץ ילדים, שיוכלו להביא גויים מברזיל ולאמץ אותם. מה אומר לו המחבל? לא יקום ולא יהיה תחת משמרתי. אנחנו לא נתמוך בשום חוק שתומך בסוטים. הגענו לכזה שפל שנציג הרוצחים אומר לא נקדם חוקים של סוטים וחולי נפש ודברים שהם נגד השם, ולא נקדם סמים שזה נגד השם ונגד חברה בריאה, לא נקדם, גם אם נפסיד 50 מיליארד שקל. והסוטים פה מהשמאל, הערב רב, נשרף להם הלב. כן, אדון מנצור, מבינים אותך. אם היה אומר את זה חכם עובדיה, מה היו אומרים? מבינים אותך, כבוד הרב? שבועות ברחובות היו רומסים את שמו, או באינטרנט, אבל את המחבל הם מבינים. איך זה ייתכן? למה שהמחבל אומר להם לא מסכימים עם הסוטים? כן, אדוני. לא מסכימים עם המסוממים? כן, אדוני. אבל אם אני אגיד את זה, ישחטו אותי פה, ישר, אמנון לוי וחבריו. למה? אתה רואה פה, זה מה שאנחנו אומרים, עבדים משלו בנו, פורקן מידם. פרשת שופטים מתחילה במצווה החשובה הזאת, שאדם יש לו עכשיו שאלה ביום מן הימים. בואו נקרא לכם, למה להגיד את זה בעל פה? נקרא לכם את זה מילה במילה, ותגידו לי מה אתם מבינים מזה. בואו נראה, שמעו טוב. אומר, טוב, ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיו בימים ההם. זה ציווי לכל הדורות לעתיד לבוא. ודרשת, מה זה ודרשת? דורש תשובות, יש לך שאלות. והגידו לך את דבר המשפט. הפוסק אומר לך מה הדין. מותר, אסור, תשלם כך וכך, תקבל כך וכך. ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך. מן המקום ההוא אשר יבחר השם, משמע סנהדרין, במקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם, ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. מה זה ושמרת? כאילו תשמר, תיזהר לא לעבור על דבריהם של החכמים. על סמך מה החכמים עונים תשובה? הפסוק ממשיך. על פי התורה אשר יורוך, ועל המשפט אשר יאמרו לך, תעשה. זאת אומרת, אם זה רב שהוא גם מודרני, היה באוניברסיטה, והוא אומר לך, לפי המדע, כך וכך אתה צריך לעשות. אתה לא חייב לשמוע לו. כאן כתוב מפורש, רך ורק על פי התורה. מה התורה אומרת? הוא מצווה אותך מה לעשות? לפי התורה, חייב לשמוע לו. אתה לא מבין מה הוא אומר, זה לא נשמע לך הגיוני, אתה לימדו אותך אחרת, אין כזה דבר. אתה בא לרב חיים קניבסקי, אומר לך, כך צריכים לעשות, חובה לעשות כך וכך, נגמר הוויכוח. על פי התורה אשר יורוך, ועל המשפט אשר יאמרו לך, תעשה. לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. תיזהר לא לזוז ימינה או שמאלה מן הדרך אשר אורוך. והאיש אשר יעשה בזדון לבלתי שמוע אל הכהן. כהן, הכוונה משרת של השם. זה הכוונה כהן. יש כהנים של עבודה זרה גם. שמשרתים של עבודה זרה. כהן, שמדובר על כהן, הכוונה כהן שמשרת את השם, כן? והאיש אשר יעשה בזדון לבלתי שמוע אל הכהן, העומד לשרת שם את השם אלוקיך, או אל השופט, איך אדם נהיה שופט? לומד בפקולטה למשפטים? באוניברסיטת תל אביב? איפה? אני שואל אתכם,
איך אדם נהיה שופט על פי התורה? חייב להיות גדול בתורה. הכי גדול. 71 החכמים הכי גדולים בעולם, איפה הם יושבים? בסנהדרין. בזמן משה זה היה משה ו-70 זקנים. מכאן התחיל המספר הזה של 70. השם אמר לו, כך 70 זקנים, תאציל מהרוח שלך עליהם, כאילו תסמוך את ידך עליהם, והם נסמכו להיות דיינים. זקני העם, אנשים עם ניסיון, אנשים שלימדת אותם את התורה, נכנסים לסנהדרין. שומעים רבותיי? אז אומר לך, והאיש אשר יעשה בזדון לבלתי שמוע אל הכהן העומד לשרת שם את השם אלוקיך, או אל השופט, הוא מת האיש ההוא. צריכים להוציא אותו להורג. וביארת הרע מישראל. לא יכול להיות כזה דבר שגדולי הדור יגידו משהו, ומישהו יעיז לעמוד ולחלוק עליהם, ויגיד לא, אל תשמעו להם. כמו שקורה עכשיו בעניין החיסונים. 9 הרבנים הכי גדולים בעולם פסקו, כולם חייבים להתחסן. קמו עשרות, אם לא מאות, רבנים זוטרים, כל מיני דרשני יוטיוב, כל אחד מסית נגד גדולי הדור. מה, אנשים מתים, 100,000 לוויות, יש פה, יחביאו ממכם, כולם פה עקרים, בלבולי מוח שלא היו, מימי אנטיוכוס לא היה כזה דבר. כל כך הרבה קונספירציות ושטויות ממלאים, 5G, תגן לכם את המוח, יוריד לכם את השערות, כולכם תהיו עקרים, זה יקרה לכם ככה, ו-5G מפיץ את הקורונה, זה קונספירציה, עם ה-5G הם שולחים את זה לחום, מה שייך 5G לווירוס בדם? כל כך הרבה טמטום, בתקופה כל כך קצרה, הכניסו פה לאנשים, שאנשים בזים, לרב חיים קניאבסקי, שגמר ש"ס מאות פעמים, בן של קדוש עולם, הסטייפלר, אחיין של חזוני, קשור לרב אלישיב, אשתו. זאת אומרת, מכל הכיוונים שלו מוקף בגדולי הדור. כולו גדל בקדושה ובטהרה, בחיים לא היה לו טלפון, בחיים לא היה לו איזה מכשיר אלקטרוני, בחיים לא הסתכל על אישה. כל כולו מגיל אפס עד עכשיו תורה וקדושה ורוח הקודש ויראת שמיים, אלפי דברים יש איתו שמעידים שיש לו רוח הקודש, והוא פוסק, חייבים כולם לקחת חיסונים, וקמו כל מיני ליצנים שבקושי יודעים פרק אחד בשס, וקמו לעורר נגד גדולי הדור מרד. מה דינם על פי התורה? מוות. מוות, זה מה שהם יקבלו בעולם הבא. שברכו, יפרע מהם במלוא חומרת הדין. מי שהעיז, אמרתי לכמה אנשים, אתה פוחד לקבל, שתוק. זה כבר בינך לבין השם שלא שמעת לגדולי הדור. אבל למה אתה מסית נגדם? בגלוי. הם לא יודעים מה הם מבינים, איך אתה לא פוחד? פסוקים בתורה. אין לאנשים פה גרם של יראת שמיים. אף אדם לא מסוגל לבטל את הגאווה המסריחה שלו. כל אחד שיודע קצת לדבר או שקצת יודע לפלפל קצת, כבר חושב שהוא גדול הדור. כמו שזה קם איזה אחד בזמנו על חכם עובדיה יוסף, חושב שהוא באותו קטגוריה איתו. אנשים איבדו את הראש. אמרתי להם, אתה לא רוצה ללכת, אתה פוחד, אין לך ביטחון, אין לך אמונת חכמים, זה בעיה בינך לבין השם. ביום הדין כבר תדון איתו על זה. אמרת, מעורר עליהם מלחמה. זה לא נתפס בשכל מה שקורה פה. מי יעז להגיד מילה? החזון איש אמר למישהו משהו. החזון אישניקים היו מתים בשביל לקיים את דבריו. מי היה חולם להגיד לעשות אחרת? בעניינים של חיים ומוות, עניינים של ניתוחי מוח. ככה החזון איש אמר, הרופאים אומרים, אבל אנחנו לא למדנו ככה לעשות ניתוח. תראה, הרב צייר, יש את הציור המפורסם שהוא צייר למנתח, מנתח הכי גדול בתולדות המדינה, במוח. יש את הציור הזה באחד הספרים, ראיתי אותו. החזון איש אמר, מה אתה אומר? כל דרשה, בטריות מלאות עד הזה, אחרי 10 דקות הן מפסיקות, מתרוקנות. דרשה שלישית ברציפות. מה אתם אומרים? מה המסר משמיים? השטן משתולל. מילא פעם היית שם הודעה בפייסבוק, זה היה מגיע למאות אלפי אנשים, כל דרשה היו עומדים לך 500 איש מחכים.
עכשיו הם הגבילו, אתה לא יכול להפיץ לאף אחד. אתה צריך לשלם להם אלפים רבים לכל פרסומת. אין לך יותר את הפרסום. כל מי שמארגן דרשה הוא צריך להביא בעצמו את האנשים, וזה הרבה יותר קשה. פעם היית שם הודעה, באים לך מכל הארץ. זה היה מופץ בפייסבוק בחינם. כל אחד היה לוחץ שייר לשיתוף, והיה הולך לעשרות אלפים, אם לא מאות אלפים, והיית מביא איכשהו מאות אנשים לדרשה. היום הם לא נותנים. סגרו עליך. היום הם סגרו את הדף של בן ארי ושל ברוך מרזל. ועוד מעיזים להגיד שיש כאן דמוקרטיה, חופש הביטוי. מחבלים רוצחים שקוראים לג'יהאד, דוקטורים מבית חולים וולפסון שלפני חודש שירו פה ברחובות, דוקטורים, דוקטורים ערבים, בדפי הפייסבוק שלהם כותבים חייבים לעשות ג'יהאד ליהודים. דוקטורים שמטפלים ביהודים בבית חולים, כותבים בדף, ראיתי צילומים, כותבים בדף פייסבוק חייבים פה לעשות ג'יהאד. לרצוח פה את כל היהודים. לא ראיתי שסגרו לאחד מהם דף. אלה שמדברים על תורה ועל זה ועל ארץ ישראל, סגרו להם את הפה ואת הדפים. ככה עשו לטראמפ גם. כל מי שאומר משהו נגד השמאל, מטפלים בו בשיטות המאפיה. שומעים? ואחר כך הם אומרים, אנחנו מדינה דמוקרטית עם שוויון זכויות וחופש הביטוי. לערבי מחבל פה רוצח, יש חופש ביטוי וזכויות עד אין סוף, זירו חובות, אין לו בכלל חובות לחברה, ולאדם שאכפת לו מהארץ ומוסר את נפשו ואפילו שירת פה בצבא, יש אפס זכויות ורק חובות. למה? כי הוא ימני. הם קוראים לארגון כך ארגון טרור. אלה שירו בלוד עם אקדחים זה לא טרור. ארגון חך שמעולם לא ירה באנשים ולא שם פצצות. זה ארגון טרור. הבדיחה היא עצובה מאוד. נחזור לעניין. לפי מה שכתוב כאן בהתחלת פרשת שופטים, אני יש לי שאלה אליכם. פה כתוב, ובאת אל הכהן ואל הדיין, נכון? אל הכהנים הלוויים ואל השופט. אשר יהיה בימים ההם. בעתיד. ודרשת והגידו לך את דבר המשפט, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך, מן המקום ההוא אשר יבחר השם ושמרת לעשות ככל אשר יורוך, על פי התורה אשר יורוך, שלא יהיה הבנות, רק על פי התורה. ועל המשפט אשר יאמרו לך תעשה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. מה קראתי לכם פה עכשיו? מצוות עשה או מצוות לא תעשה? כל הקטע הזה, הוא מופיע בתרי"ג מצוות. אחד מתרי"ג מצוות זה מה שכתוב פה. אבל איך זה מופיע? בתור מצוות עשה או בתור מצוות לא תעשה? יש לנו 365 איסורים בתורה, לא תעשה. 248 מצוות עשה. באיזה קטגוריה הקטע הזה נופל? מצוות עשה או מצוות לא תעשה? למה אני מסתפק? כי יש כאן לשון כפולה. מצד אחד כתוב, ועשית ככל אשר יורוך. זה מצוות עשה. לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. זה מצוות לא תעשה. אז מה זה? מצוות עשה או מצוות לא תעשה? אם תגידו, את מי זה מעניין? מה זה משנה? העיקר אנחנו הבנו מה צריכים לעשות, צריכים לשמוע בכל החכמים. ומי לא שומע בכל העם, יומת. אז מה זה, אז למה זה משנה אם זה מצוות עשה או לא תעשה, אם הנפקמינה היא אותה נפקמינה, שאני צריך לשמוע בכל חכמים. יש לנו כלל ביהדות, על מצוות עשה, כדי שאדם לא יתבטל ממנה, הוא חייב לתת עד 20% מההון האישי שלו. אם אתה שווה מיליון שקל, ועומדים לבטל ממך היום מצוות תפילין, שמו אותך, לקדו אותך באיזה דירה, נגיד, חטפו אותך, והתפילין שלך באוטו, ועוד לא הנחת תפילין, היית בדרך לבית כנסת בבוקר. אתה אומר למחבל שחטף אותך, אתה יכול לרדת לאוטו שלי להביא לפחות את התפילין שאני אניח? הוא אומר לא. מה החיוב שלך מהתורה? כדי לא לבטל מצוות תפילין, אתה צריך להציע לו עד 20% מההון שלך. אז אם יש לך מיליון שקל,
אתה צריך להציע לו עד 200,000 שקל כדי שלא תבטל מצוות עשה מהתורה של הנחת תפילין. כמובן, אתה לא מתחיל ב-200, אתה מציע לו 100 שקל. לא עזר, 200, לא עזר, 500, 1,000, 5,000, בסוף עד 200,000 אתה צריך לעלות. אם עדיין ב-200,000 הוא לא מסכים לרדת להביא לך את התפילין, אתה פטור. אנוס רחמנה פטרי, אבל עד 200,000 אתה לא פטור. אם אתה לא מציע, תענש על זה. זה ניסיון אדיר. אם אתה שווה 100 מיליון דולר, אתה צריך לתת עד 20 מיליון דולר כדי לא לבטל מצוות תפילין, פעם אחת. אבל מה קורה אם אותו אחד מביא לך עכשיו חזיר? אתה שבוי בדירה, מביא לך חזיר. או בשר לא כשר, נבלה. אומר לך, תאכל, שלא תמות לנו פה. רוצים לבקש עליך כופר. תאכל, אני לא אוכל, אני דתי. תביא לי גלת כשר. תאכל, אם לא אני אשבור לך את הראש, אני ארוג אותך. תאכל. עד כמה אתה צריך להציע לו כדי לא לאכול מהחזיר? את כל הכסף שיש לך. 50 שנה חסכת 100 מיליון דולר, אומר לך, תאכל חזיר, אם לא הורגים אותך. אומר לו, קח את כל מה שיש לי, אל תיתן לי לאכול חזיר. זאת אומרת, מצוות עשה עד 20%. מצוות לא תעשה את כל מה שיש לך, אין היתר לעשות איסור אחד מהתורה. פיקוח נפש, שאפשר להציל את עצמך בכסף, זה לא פיקוח נפש. אם אדם בא אליך עם אקדח, אומר לך, תן לי את הכסף שלך, אם לא אני יורה בך. זה לא פיקוח נפש, תן לו את הכסף והוא הולך. פיקוח נפש, שאתה מנסה עכשיו... סתם רוצה להרוג אותך, בגלל שאתה יהודי, אז אתה מנסה לברוח, זה משהו אחר. אבל פה הוא מבקש משהו, תן לו, הוא הולך, לא הורג אותך. זה כמובן ניסיון קשה מאוד, ולי ברור ש-99% מהאנשים לא יעמדו בו. ולכן הקדוש ברוך הוא לא נותן לנו ניסיונות כאלה בחיי היום-יום. זה נדיר מאוד. לרב עובדיה היה ניסיון דומה בלונדון. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. בלונדון הוא הוזמן לדבר בשבת בבית כנסת גדול או במלון, זה היה לא בית כנסת, ואז רק המציאו את השירותים האלה שנפתחים לבד עם לייזר, שהאור נדלק לבד שאתה נכנס והוא נכבש שאתה יוצא. יושבים שם איזה 600-700 איש בקהל והכרוז צועק, כבוד הרב עובדיה יוסף גדול הדור הגיע אלינו לשבתון, ומיד ייתן דרשה פה, והוא נכנס רגע לשירותים, איך שהוא פתח את הדלת, נדלק לו האור. עכשיו הוא הבין שהוא יצא, יחבא האור, שהוא לקוט בשירותים. והוא שומע, הוא צועק, מיד הרב, הרב בשירותים, מיד הרב יגיע, וכולם מחכים, והוא 5 דקות, 10 דקות תקוע שם בשירותים. סיון לא קל, חכים לך מאות אנשים, איזו בושות. עד שפתאום נכנס איזה ילד, ילד קטנצ'יק בן 3-4 נכנס, איך שהילד פתח את הדלת, אז במילא כבר נדלק או נכבה האור, מיד הוא הסתנן החוצה, בשנייה הזאת, כשהדלת כבר הייתה פתוחה, אז היה אפשר לברוח בלי שיחבא האור. ילד הוא פטור. זה ניסיון לאדם גדול, אדם קטן, לא היה עומד בניסיון מהבושה, היה פותח את הדלת. והיה נכבה האור אחרי שהוא יוצא. אז השאלה עכשיו פה בתורה, מצד אחד כתוב, ועשית ככל אשר יורוך, זה מצוות עשה, ומצד שני, פסוק אחרי כתוב, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך. אז מה זה? ועשית כאשר יורוך, או לא תסור? זה נפקא מינה גדולה. אם זה מצוות עשה, אז עד 20%. זאת אומרת, אם החכם אומר לי לעשות משהו שיעלה לי יותר מ-20% מההון האישי שלי, פטור. לא חייב לעשות. אבל אם זה מצוות לא תעשה, אפילו עד כל מה שיש לי, חייב לשמוע בקולו. הבדל ענק, זה עוד 80%. מי יכול לענות לי? מה זה? לא קל. שאלה קשה. ברמב״ם זה מופיע, לא תסור. איסור, לא תעשה. איך הרמב״ם ידע? קשה מאוד להכריע.
אולי זה שתי מצוות, גם עשה וגם לא תעשה. למה זה מופיע לא תסור? יש אמת בדבריך, אבל זה לא מוחלט. יש ראיה יותר טובה. מזה שכתוב, והאיש אשר יעשה בזדון לבלתי שמוע אל הכהן העומד לשרת שם את השם אלוקיך, או אל השופט, ומת האיש ההוא, אתה צריך להוציא אותו להורג. האם אתם מכירים מצוות עשה בתורה שיש עליה עונש מוות? שבת יש עונש מוות על חילול שבת. אם לא עשית קידוש בשבת, אין מוות. אם לא הלכת להתפלל תפילת שבת, אין עונש מוות. על חילול שבת יש עונש מוות. שזה לאו דאורייתא, לא תבערו אש או כל הדברים האחרים. לעבוד עבודה זרה, מי שהלך עשה נגד השם, אמר לא תעבוד עבודה זרה, וכן עבד. הוא עבר על לאו דאורייתא. לא תרצח, הלך ורצח, זה עונש מוות. כל הדברים האלה שכתוב לאו, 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 יש לזה עונש מוות. גילויי עריות, לא, לא, ערוות עמך לא תגלה, גילה ערוות עמו, עונש מוות. משכבי זכר תועבה, הלך עשה נגד השם, עונש מוות. אבל לא מצאנו על אחד שלא מניח תפילין מקבל עונש מוות, או אחד שלא נתן צדקה מקבל עונש מוות. אפילו בן אדם בא לו עכשיו עני, אומר לו לא אכלתי שבוע. אם אתה לא נותן לי עכשיו כסף לאכול או אוכל, אני מת, עוד 10 דקות אני מת. כולי סחרחורות והקאות, אני עומד להתעלף. ולא נתן לו ומת, אין על זה עונש מוות. כמובן, השם תן לו עונש כבד מאוד לאותו אחד. אבל עכשיו, אם אפשר להוציא אותו להורג, שני עדים ראו את זה. שאני התחנן אליו לתת לו אוכל והוא לא נתן. ומעידים עכשיו בסנהדרין, פלוני לא נתן לו אוכל ובגלל זה הוא מת. אי אפשר להוציא אותו להורג. לא רק זה, אם אתה קושר אדם לעץ ויש שם אריה שלא אכל 3 ימים, שחררת את האריה מהכלוב. לא הבאת את האריה עם הפה שלו על הגוף של הבן אדם, רק שחררת את האריה. והאריה לבד רץ ואכל אותו, אין לך עונש הוצאה להורג, לא מוצאים אותך, זה בגרמה. זה שהשם ייתן לך עונש כבד מאוד, זה ברור. אבל סנהדרין לא יכולים להוציא אותך להורג, כי לא הרגת בישיר. לא הרגת ישירות בידיים, זה בגרמה. בגרמה, זה כבר תשאיר את זה לקדוש ברוך הוא. אפשר להכניס אותו למאסר, כל מיני דברים אחרים. בית דין יכולים לתת לו כל עונש שהם יראו לנכון. זה אדם מסוכן, נכניס אותו 30 שנה לבית סוהר. אבל להוציא אותו להורג, אין היתר, אלא אם כן הוא הרג בידיים. הבנתם? יש הרבה דינים שצריך ללמוד אותם, זה גם הרבה דברים מפתיעים לפעמים, שפתאום אתה מנסה להבין. אתן לכם דוגמה. אדם נסע באוטו בשבת. נסע באוטו בשבת ובום, נכנס באוטו שלך. יש לך אוטו יפה, מרצדס, חונה ברחוב, שווה איזה 700,000 שקל. הבן אדם הזה נסע באוטו של 5,000 שקל, בום, פגע במרצדס שלך, נזק. 100,000 שקל נזק, לתקן. ויש סנהדרין. נגיד שיש היום סנהדרין, ושני עדים ראו את זה. מעידים שהוא נסע באוטו, ונכנס באוטו הזה, ועשה נזק עצום. מביאים אותו לסנהדרין. סנהדרין פותרים אותו מלשלם 100,000 שקל על הנזק. הוא פטור מלשלם. איפה ההיגיון? מי יודע למה הוא פטור? יפה מאוד, יש כלל, קימלה בדרב אמינה, שיש לאדם שני עונשים שתלויים נגדו, אחד זה עונש מוות והשני זה לשלם ממון, לא מיישמים בו שני עונשים בו זמנית, בוחרים את העונש הקשה יותר וזה מה שנותנים לו, והוא פטור מהשאר. כיוון שהוא כבר מחלל שבת פה, ועל חילול שבת יש עונש מוות בסקילה, ועכשיו הולכים להוציא אותו להורג, לא אומרים לו נעקל לך 100,000 שקל מהחשבון, עוד שלם לפני שהורגים אותך, אם לא ניקח לך את החשבון בנק שלך, או כל מיני כאלה דברים, כיוון שכבר מוציאים אותו להורג, הוא לא צריך שלם. השאלה היא, מה השם זה שהמרצדס שלו חנתה ברחוב? בגלל שמוציאים טעו להורג, איך זה עוזר לו?
הוא לא מקבל את הכסף. מה עושים? ואין ביטוח. מה עושים? איפה הצדק? לא היה יותר צודק שישלם את המאה אלף ואחרי זה יוציא אותו להורג? שישלם את הנזק שהוא עשה, מה הוא צריך להפסיד? בגלל שמוציאים אותו להורג, אז הוא צריך להפסיד? הבנתם את השאלה או לא? כשמדובר בצדק אלוקי, קודם כל צריכים מאוד מאוד להיזהר לא להגיד איפה הצדק, כי תמיד יש צדק, רק אתה לא רואה אותו. לכן עצם השאלה זה כבר חצי כפירה. כשאתה אומר איפה הצדק, למה אני מעיז בכל זאת להגיד? למדתי ממשה רבנו, למדתי מרבי עקיבא. מה אמרו? זו תורה וזו שכרה? חכמי ישראל אמרו, לקדוש ברוך הוא. מה, רבי עקיבא כל החיים שלו סיכן את עצמו, למד תורה, לימד תורה ברבים, סורקים את בשרו במסריקות של ברזל. אז חכמים שאלו את השם, זו תורה וזו שכרה? זה מה שמגיע לו? משמע לשאול מותר. אבל התשובה היא, תמיד התשובה היא, זה שאתה לא רואה את הצדק של השם, לא אומר שאין צדק. אז מה הצדק? מישהו שנגזר עליו להפסיד 100,000 שקל, והשם רוצה שיפסיד, סידר שהשיקור יפגע לו באוטו, ולא באוטו שליד. ואם הוא היה משלם לו, אז איפה הצדק? הוא היה צריך להפסיד 100,000. גם ככה הוא גנב את המרצדס הזאת מכל מיני אנשים שהוא עובד איתם. אז כיוון שנגזר עליו בראש השנה להפסיד, אז השם גלגל שאחד שבחר לחלל שבת, במקום לפגוע בקיר, יפגע באוטו שלו. אם היה גם דין שצריכים לשלם לו על הכסף, אז השם לא היה עושה שיפגעו באחד שצריך להפסיד 100,000, אלא באחד שלא מגיע לו להפסיד, כי הרי הוא מקבל את הכסף חזרה. מבין? הבנתם מה אני אומר או לא? למשל, אם יש שני אנשים, אחד מבוטח והשני לא, אחד יש לו ביטוח על הבית והשני אין לו, ועכשיו יש איזה ערבי עם לפיד רוצה לשרוף את אחד הבתים. אם אחד מהם, מהשניים, מגיע לו להפסיד כסף, אז השם מכוון את הערבי לבית של זה שמזה. אבל אם יש שם ביטוח, זה לא הפסד כסף. ביטוח עוד ישלם לו לפעמים, לא יודע איך זה בארץ, באמריקה בדרך כלל אתה מקבל יותר כסף ממה שזה היה שווה. למשל, אם עולה לך לבנות וילה באמריקה בסביבות 700,000 דולר, והאדמה, דוגמה, עולה 500,000 דולר, אז ערך הבית, לכאורה, אם היית עכשיו בקונה אדמה ובונה, 1,200,000. אתה יכול לבטח את זה גם על 2,000,000. עכשיו אתה אומר, החברת ביטוח אומרים לך, אנחנו מבטחים את הבית על 2,000,000. אתה אומר להם, אבל הבית לא שווה 2,000,000. האדמה במילא לא נשרפת, נשארת האדמה, ולבנות בית כזה חדש זה 700,000. למה אתם רוצים לבטח על 2,000,000? הם רוצים פרימיה שמנה. אבל אתה אומר להם, תבטחו על 1,000,000, מספיק, לא מסכימים. רוצים דווקא לבטח על גבוה, אז יוצא לך מזה תועלת, שאם הבית נשרף, האדמה נשארה שלך, נכון? עכשיו אתה צריך 700,000 לבנות בית חדש, וכמה קיבלת? 2,000,000. הבנתם? אז עוד הרווחת מזה. לפעמים הסיבה שזה נשרף, כי השם רצה לתת לך עוד 1,000,000 מתנה. ולשרוף בעצמך זה רמאות, אסור לעשות מכות ביטוח, זה נגד התורה. היה לי איזה ידיד פעם, אומר לי, היה לי אוטו, על הפנים, מלא מלא בעיות, גיר, מנוע, מה לא? השארתי אותו ברחוב לא נהול חודשיים, וכל יום אני קורא תהילים שיבוא איזה גנב וגנוב אותו. כל יום אני בא, רואה שהוא שם. לא יכול לאבד אותו בידיים, כי זה רמאות, אבל סוגר את האוטו. וכל יום אני, ריבונו של עולם, תשלח מישהו שיגנוב את האוטו. יום אחד אני בא, נעלם האוטו. שילמו לו על אוטו חדש. הבנתם? אבל אם היה הולך, זורק אותו באיזה חור, ואומר לביטוח, גנבו לי, זה רמאות, זה כמו לגנוב, זה גזל, דאורייתא. בואו נתקדם קצת, בואו נראה עוד כמה דברים מעניינים הולכים ללמוד השבת בפרשת השבוע. בואו נראה. צריכים ריכוז אבל, כן? אז קודם כל בפתיחה כתוב צדק, צדק תרדוף, כן? תמיד, ולא תכיר פנים ולא תיקח שוחד. למי מדובר? מה זה לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד? שלא יהיה מסו פנים בדין.
החכם רבי אלעזר מגרמיזיה, זה השם שלו, היה בעל הרוקח, מגדולי הראשונים, הוא חי לפני 700 שנה בערך, היה אומר שוחד זה אותיות חשד, שוחד שין חד דלת, חשד אותם אותיות, בסדר אחר. מה הרמז פה? מה אתם מבינים? למה השם קורא לשוחד שוחד? אחד המציא לזה שם אחר. חוונה הוא בחר מילה שהיא דומה לחשד. שלא רק שאסור לקבל לדיין שוחד, אלא אסור להתנהג בצורה שתעורר חשד אצל אנשים כאילו אתה מקבל שוחד. זאת אומרת, אם אתה נבחר ציבור, ומהרגע שנהיית נבחר ציבור, פתאום אתה הולך בונה וילות ובונה, אני יודע מה, קונה מכונית יוקרתית, ונגיד קיבלת ירושה מסבא שלך, ממנו בא הכסף. אתה עדיין דיין שמקבל 20,000 שקל בחודש, מזה לא בונים וילות ולא קונים מרצדסים. אבל פתאום אתה בונה עכשיו בית של, אני יודע מה, 10 מיליון שקל. כמו שהיה הרמטכ"ל ההוא גלנט, הוא עמד להיות רמטכ"ל. פתאום גילו שיש לו איזה בית ענק, אחוזה וזה, למי נתנו? לגנץ. לא יודע להגיד שתי משפטים, לא יודע איך אחד כזה פיקד על הצבא. יש וידאו עם כל השטויות שיוצא לו מהפה. קיבלתי את הלם חיי. ראיתי הרבה דברים מוזרים בחיי, זה אחד הדברים הכי מוזרים. שני דברים מאוד מוזרים ראיתי לאחרונה. אחד, מי זה גנץ, והשני, מי זה ג'ו ביידן. שני האנשים שלא יודעים לדבר, לא מבינים מה מדברים איתם, מתבלבלים בשמות. אין להם מושג מה הם עושים פה. שניהם בעלי תפקידים קריטיים. אחד מפקד הצבא של מדינת ישראל, המדינה הכי מאוימת בעולם. יש לו שליטה על מעל 200 פצצות אטום. פחד פחדים, שאדם כזה שלא יודע לנהל שיחה ולא יודע עם מי הוא מדבר, שלט לנו בצבא במשך 4 שנים. זה, איך אפשר שלא לפחד? שלא לדבר שכל הרמטכ"ל הם שמאלנים. הרמטכ"ל האחרון שהיה ימני זה שאול מופז. וגם כן לא כל כך ימני, היה באמצע כזה, לא היה... כולם שמאלנים, בוגי, אלון, כל אלה, כולם אויבי ביבי, אחד אחרי השני, כל הרמטכ"לים האלה. פחד מוות, אנשים עם אידיאולוגיה שמאלנית, מגלים סובלנות לג'יהאד וחמאס וכל מיני שונאי ישראל, מפקדים לנו על הצבא. איך אפשר כזה דבר? אתמול אמר סגן ראש המוסד, איזה אחד בנערי, לא יודע איך קוראים לו, אתמול הוא אמר ברעיון, אני אשמח מאוד אם ראש המוסד יהיה ערבי. אני ראיתי הרבה מטומטמים בעולם, אבל כזה מטומטם עוד לא ראיתי. לא, עוד לא נשמע כזה דבר. זה כמו שאחד אומר, אני אשמח מאוד אם ראש החמאס יהיה לו את הקוד לכספת שלי. בערך אותו דבר. איזה מטומטם יגיד כזה משפט? אנשים שירו עליך לפני שבועיים ברחובות וקוראים מוות ליהודים, אתה רוצה שהוא יהיה לו רשימה של 20,000 מרגלים וסוכני מוסד שנמצאים בכל העולם? כל סודות מדינת ישראל, כל הצוללות, כל הפצצות אטום שמכוונות לכל פינה בעולם, שיפול בידיים של מחבל, שכל בוקר מתפלל במסגד לשחוט את כל היהודים, אתה כזה מטומטם? הבנתם מי השלטון פה? אם ככה ימינו ספורים, שיהיה ברור, זה ממש עניין של כמה שנים, ימינו ספורים פה. כבר בוועדת החוץ והביטחון יושבת המרן המחבלת הזאת. היא כבר יודעת סודות מדינה. עזמי בשארה הדליף לחיזבאללה סודות קריטיים בזמן הלחימה. עזמי בשארה הוא ברח לאמירויות. הוא לא צדים אותו. יכולים לתפוס אותו, אין להם בעיה. הם רוצים, המוסד מביא אותו תוך יומיים. עזבו אותו. הדליף סודות לחיזבאללה בזמן שנלחמנו איתם, בזמן אמת. זה בארצות הברית תליה כזה דבר, כיסא חשמלי או 40... ראית מה עשו לפולארד המסכן? גילה לנו קצת סודות על איראן, שאנחנו לא מדינת עוינת לארצות הברית. ארצות הברית הייתה צריכה לתת לנו את האינפורמציה הזאת בכל מקרה. זה היה חלק מההסכם. ושהוא ראה שהם לא נותנים, אז הוא גילה לנו. שמו אותו 40 שנה בצורה. אז מה אחד כזה צריך לקבל? שנתן לאויב עוין שיורה עלינו טילים?
וזאת יושבת שם, והיא כבר לא מצהירה שיש לה אידיאולוגיה נאצית. ונותנים לה לשבת בוועדת ביטחון, לשמוע את כל סודות, את כל התכנון של המלחמה ומה יעשו בעזה. מה נראה לך שהיא עושה איך שהיא יוצאת מהישיבה? מה נראה לך? מה? היא שומרת אמונים לצהל? מישהו שלח לי וידאו היום, הרי אחמד טיבי נהנה, נתנו לו פטיש. ונהנה להגיד, אני הריבון, אני הריבון, תקרא לי אדוני. עבד כי ימלוך. היום הבנתי שהכנסת הייתה ריקה. לא יודע אם הסרטון זה מהיום, אולי זה לפני כמה ימים. אז היה הוא ועוד איזה שתי ערבים, ואיזה שמאלני, ואחד דתי היה מדבר. ארבע אנשים, כולם שונאי ישראל. אז אחמד טיבי אומר לו לדתי הזה, אתה יודע, באופן תיאורטי, אם אני עכשיו מכריז על הקמה מדינה פלסטינאית, יש לי פה רוב. ככה הוא אמר. מה אתה מתפלא? מה? הוא אומר לך, הוא היה יועץ של ערפאת, מה? ערפאת היה PLO, זה כמו חמאס. אחמד טיבי היה יועץ של ראש החמאס, ערפאת היה כמו חמאס, מה זה ערפאת? הוא היה יועץ שלו. והוא מנהל את ממשלת ישראל היום. הבנתם איזה מטומטמים יושבים פה? זה העונש של הקדוש ברוך הוא אלינו, שמעניש אותנו בגדול, בענק. אין עונש יותר גרוע מזה. ליצנים, בוגדים, שוטים, ראש מלא מקש, מושלים בנו, בני תורה, אנשים שגמרו ש"ס, פוסקים, בקיאים ברמב"ם, שולחן ערוך. מקבלים פקודות מליצנים שלא יודעים להגיד משפט, לקרוא עברית או לכתוב עברית בלי שגיאות הם לא יודעים. תקח את ליברמן, תן לו לכתוב עמוד אחד בעברית, מבטיח לכם 20 שגיאות. לא יודע לדבר אפילו. הוא שולט בכל הכסף במדינה. איך אפשר לישון בלילה? איזה עונש השם הביא עלינו, איזה עונש, 53 מיליארד שקל למחבלים. לא רציתם לתת לבני הישיבות מיליארד שקל בשנה לכל החרדים במדינה ביחד, שהם 20% מהציבור? אתם לא רוצים לתת להם מיליארד שקל בשנה, למרות שהם משלמים הרבה יותר מיסים מזה. אתם לא רוצים, אתם תשלמו לאלה שישחטו את הילדים שלכם. תשלמו להם 53 מיליארד, לא מיליארד. ככה השם עושה לנו. מקעה להם את החושים. איך ייתכן שהשנאה שלהם לביבי העבירה אותם על דעתם עד כדי כך ששלושה ימנים, גדעון סער, בנט וליברמן, שלושה ימנים נתנו יד לתת כסף לנאצים, שונאי ישראל, שרוצים לשחוט את כולנו. 53 מיליארד. איך ייתכן כזה דבר? איך ייתכן? פשוט מאוד. השם אומר, לב מלאכים ביד השם. נגזר עליכם ראש השנה לקבל כזה עונש, כי אתם מתעללים ומאמללים את האברכים בני התורה שבזכותם אתם חיים, כל היום מלכלכים עליהם, כל היום פרסיטים, זה, לא משרתים, לא עובדים, אין בעיה. רוצים להמשיך להתעלל בהם? הנה, תנו את הכסף שלכם למחבלים. ומילה לא תוכלו להגיד עליהם. מילה. שמעתם בתקשורת מילה? איך עשיתם כזה דבר? אז כל הקריינים, מישהו שם שואל? כולה. דממה, דממה תנחות. חרדים, 100 מיליון כתבות עשו עליהם ב-20 שנה האחרונות, של שטנה ונאציות. אלה קיבלו שבוע אחרי שירו בנו פה ברחובות, ירו בנו ברחובות עם אקדחים, פה בתוך מרכז ישראל. שבוע אחרי נתנו לה 51 לא פוצה פה. חוץ מהאופוזיציה כמובן. כולם שלמים עם זה, ישנים טוב בלילה. אז קודם כל אדם צריך לעשות בחיים שלו פעולות בזהירות שלא לעורר חשד. יש פסוק ויתם נקיים. זאת אומרת, אתה צריך לדאוג, אם מישהו חושד בך מיד רוץ להסביר לו מה קרה, שלא יחשוד, שלא יתחיל להתפתח עכשיו איזה חילול השם גדול. אל תדאג, אני לא קניתי את האוטו הזה מכספי ממשלה, בוא תראה, אני אראה לך, קיבלתי ירושה מהסבא שלי, אתה רואה, הנה, תסתכל על הנייר, ובזה קניתי, תהיה רגוע.
מה, אני חייב לו דין וחשבון? שילך לעזאזל, שיגיד מה שהוא רוצה. מי מתייחס אליו? כל כלב שינבח אני אתייחס אליו? לא. כלבים יכולים לנבוח. שמאלנים שינבחו עד מחר. שונאי תורה שינבחו, אין בעיה. אבל אם מישהו חושד בך אישית שאתה גנב, רוץ מהר ותלבן את העניין. תביא קבלות. משה אמר לעם, עם ישראל חשדו במשה שהוא גנב. אתם שמעתם כזה דבר? חשדו בו באשת איש, חשדו בו שהוא גנב, על ובי עמודים. משה אמר להם, אני אתן לכם דין וחשבון על כל פרוטה שהלך למשכן. הכל אצלי רשום, מסודר. שתיק אותם. נתקדם הלאה. עכשיו העם רוצה מלך. שום תשים עליך מלך. רוצים מלך? יהיה לכם מלך, אין בעיה. לא רוצים אותי כמלך. נשים לכם מלך בשר ודם. וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. אל תהיה ארדואן. אל תהיה פוטין. פוטין יש לו ארמון, עיר שלמה. אתה נוסע עם מטוס מעליו, מרוב שהוא גדול. לא נתפס כזה דם, עשרות מיליארדים. בנו לפוטין ארמון, הוא האיש הכי עשיר בעולם גם ככה. תראו את הארמון, לא תאמינו. אתה יכול לרוץ שם מהבוקר עד הלילה, לא תעבור מצד לצד. עם מטוס טסו מעליו, טסים, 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 אדמות, ארמונות, מה לא? אפשר להאמין כזה, מי יודע, עשרות שנים לקח לבנות את זה. גם ארדואן בנו לו ארמון, בטורקיה הם מתים ברעב, כל טורקיה בשריפות, כולם רעבים ללחם, המטבע שלהם ירד ב-50%, רוב הטורקים עניים מרודים, כמו עזה שם, וזה בונה לו ארמון מכאן ועד, תראו איזה ארמון, 70 מיליון דולר, עלות הבנייה. בטורקיה, 70 מיליון דולר בטורקיה זה המון כסף. העם שלו מת. התורה כבר ידעה שיהיו כאלה מנהיגים מושחתים. מה התורה אומרת? כסף וזהב לא ירבה לו מאוד. בואו נראה מה המלך צריך לעשות. זה דוגמה לכולן. גם ראש ממשלה נופל בקטגוריה הזאת. על שלושה דברים נצטווה המלך בפרשה זו. א', לא ירבה לו סוסים. בימינו זה מכוניות פאר. סוסים. לא ירבה לו נשים. וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. והנה מצינו שהתורה מוסיפה טעם לשני הציוויים הראשונים. היית חושב, מה אכפת להשם שיהיה לו הרבה סוסים? אוהב סוסים, מה אכפת לי שיהיה לו 30 סוסים? מה העניין פה עכשיו? לא ירבה לו סוסים, וגם לא ירבה לו נשים. נשים אתה מבין למה, הוא כל היום עסוק איתם, אין לו זמן לנהל את המדינה. נשים מצריכות הרבה מיינטיננס, הרבה תשומת לב, אי אפשר, זה לא פשוט. התורה אומרת, למה? כי אם זה יגרום לו לשוב למצרים. כנראה שם היו מוכרים את הסוסים העיקריים, לא יודע מה, טוב. וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. תאוות ממון היא אחד התאוות הגדולות בחיי האדם. על כל 1,000 איש, אולי יש אחד שאין לו את התאווה הזאת. בודדים. רוב בני האדם יש להם תאוות ממון, ואפילו חזקה, ואפילו חזקה מאוד עד כדי התמחרות. ממש מכור. יש 3 תאוות חזקות מאוד בחיי האדם. מה הם? יפה מאוד. תאוות ממון, תאוות נשים, ומה התאווה השלישית? כסף אמרנו. גאווה, כבוד. מה מהם הכי גרוע? לא, לא, רגע, רגע. יש 3 תאוות. כבוד זה גאווה, זה מידות רעות, זה לא. אני מדבר עכשיו על 3 תאוות הגדולות ביותר בחיי האדם. זה נשים, אוכל וממון. אוכל, תאוות אכילה. מה מביניהם הכי גרוע? אחד צעק כסף, מה השני אומר? ממון, זה אותו דבר, נו. אחד אומר נשים, מה עוד? ממון, נשים, נו. אז בעצם כל 3. אז מדי ספק לא יצאנו.
אז אני אענה לכם את התשובה, ואני רוצה שתגידו לי למה. התאווה הכי גרועה מכל השלוש היא תאוות ממון. יותר גרוע מתאוות אוכל ויותר גרוע מתאוות נשים. מי אמר? מי אמר? מי אמר? יש אנשים שהאוכל אצלם יותר חשוב מנשים. ויש אנשים שהנשים אצלם זה הרבה יותר חשוב מלאכול עכשיו באיזה מסעדה. כל היום רודף אחרי נשים, משוגע. ויש כאלה שהממון, כל היום רק ביזנס, אין לו זמן לאף אישה. לא הולך לפגישות אפילו. מציעים לו שידוכים, לא הולך. הוא עסוק בביזנס. אז רואים כל סוגי האנשים, אבל חז"ל קובעים לך, תאוות ממון היא הגרועה מכולם. למה? אני יש לי חדשות בשבילך. אם תראה איזה אנשים טלפונים בניו יורק יש, הומלסים, תראה איזה נשים יפות רצות אחריהם, לא תאמין. כל מיני ישראלים לא עובדים, זרוקים, מעשנים, מסוממים, גרים בדירות עם עכברים שם, ופתאום אתה רואה בחורות הכי יפות מניו יורק נדבקות בהן. איך זה ייתכן? אז אתה רואה שלא כל הבחורות הולכות עם הגבר רק בשביל כסף. אז נו, מה אתם אומרים? גם אוהב נשים לא יסבע נשים. לא יסבע נשים. לא נכון. יש אנשים אוהבים כסף ואין להם ראש לנשים. כל היום הוא בעסקים, רק זה מעניין אותו. אני אסביר לכם את התשובה, תראו איזה יופי. כל התאוות בעולם זה on and off. יש רגעי הפסקה מהם. כלומר, אדם עכשיו יש לו אישה, מכור אליה. היה איתה עכשיו כמה שעות, נגמר. עכשיו יש לו סובה של כמה שעות. סובה, לכי, לכי, עזבי, עשית לי חור בראש, לכי, כבר אין לו סבלנות בשבילה. בעוד כמה שעות הוא יקרא לה שוב. זה בהנחה והוא חולה נפש. אבל הוא חייב הפסקה מדי פעם, לא? הוא לא כל הזמן איתה 365 ימים, 24 שעות ביממה. אוכל אותו דבר, חזיר, כל היום מבלע, אבל עכשיו אכל סעודה, פוצץ במסעדה, נוזל לו כבר מהאף האוכל, מהאוזניים יוצא לו. הוא מתפוצץ, הבטן שלו, החגורה כבר נקרעת. לפחות 6 שעות הוא סבע. אם עכשיו אחרי חצי שעה מביאים לו עוד פעם סטייק ענק, לא, לא, אני מלא. תאכל! לא, אני מלא. זה כבר נהפך לעונש. זה לא תענוג. אבל כסף? אין דקה בחיי האדם שיש לו תאוות ממון שהוא שבע מהכסף. זה בעצם מה שאתה אמרת. אוהב כסף, לא יסבע כסף אפילו לדקה. זה הכוונה. זה מה שהוא אמר הרגע. יפה. יפה. יפה מאוד. טוב. והיה בשבטו על כיסא מלכותו. עכשיו התורה נותנת את התרופה למלך. מה התרופה? וכתב לו את משנה התורה הזאת. בואו נראה, רש"י אומר, על פי חז"ל במסכת סנהדרין, שתי ספרי תורה נצטווה לכתוב מלך ישראל, לכן כתוב משנה. משנה משמעותו שתיים, אחת מונחת בבית גנזיו, בכספת, כן, באוצרות הפנימיים, ואחת נכנסת ויוצאת עמו, כל מקום שהוא הולך לוקח איתו איתו, מחזיק איתו את הספר תורה, בקרקרה, בדרך, במסעות שלו. למה המלך צריך ללכת לכל מקום עם ספר תורה? למה? התשובה רבותיי, כדי שבכל רגע ורגע זה יזכיר לו לא להתגאות על שאר העם. זה הסיבה. שהמלך יש לו איסור לא להתגאות על שאר האנשים. אז אם מלך שיש לו על מה להתגאות, אסור לו,
אדם רגיל מותר לו להתגאות על אחרים? דל גאה. כתוב שגבל לבב אותו לא אוכל. מי שגאוותן, אני לא סובל אותו. אני והוא לא יכולים לדור באותו מקום. איפה שהוא נכנס, אני בורח. מסלק את השכינה. גאוותן, אתה מביא אותו אליך הביתה, נגיד שהשכינה הייתה אצלך בבית, מהלימוד תורה והמצוות, איך שהוא נכנס, השם ברח לעת עתה. לא יכול להיות איתו באותו מקום, ככה כתוב. ודבר אחרון להיום, דבר אחרון ממה שכתוב בפרשה, כי תצור אל עיר, אתה עושה עכשיו מצור על עיר, לא תשחית את עצה. עצים, לא פשוט, לקרות עצים. התורה אוסרת להשחית עצי פרי, בכל מקום ובכל זמן. לא רק בשעת מצור ומלחמה, הרמב״ם כותב הלכות מלאכים וב, אין קוצצים אילני מאכל, בכלל. ולא במצור בלבד, אלא בכל מקום, כל הקוצץ אילן מאכל דרך השחתה לוקה. הדגש הוא על דרך השחתה. מה ההבדל? לפעמים אתה צריך לקצוץ כדי לטובתו של האילן, שיגדל יותר טוב, יש לו איזה ריקבון או משהו, יובש. אז חייבים, אם לא זה יתפשט לכל שאר העץ. הרמב״ם אומר, ולא רק אילנות בלבד, לא רק עצי פרי, אלא כל המשבר כלים וקורע בגדים, הורס בניין, הכוונה שראוי למגורים, וסוטה מעיין, מעיין נובע שיוצא מהאדמה, ממלא אותו ככה בחול, מכסה אותו. הוא מאבד מאכלות, אוכל שראוי לאכילה, זורק אותו. דרך השחתה עובר באיסור מן התורה של בל תשחית. כמה אלפי פעמים נכשלנו בדבר הזה? תגידו לי אתם. זורקים בגדים שראויים ללבוש, זורקים אוכל שהוא טרי. יאללה, יש יותר מדי, זרוק. בצבא, אתם יודעים כמה אוכל זורקים כל יום לפח? אני לא אשכח את זה, יש לי טראומה עד היום מזה. ראיתי איזה טבח מגלגל איזה 100 שניצלים לפח. פשט, בצבא. 100 שניצלים. כל אחד כמה זה? זה 10 שקלים אולי, לא יודע כמה. וזה בכל הבסיסים. בזמן שיש לך מעל מיליון רעבים ללחם פה. עניים מרודים, שאין להם מה לאכול, ואת הקצת שיש להם גם חתכו להם. למה אתה לא מסדר שכל העודפים של העולמות חתונות, של הצבא, של כל מיני חברות קייטרינג, ילך למקומות שהעניים יוכלו לבוא ולקחת אוכל משם כל יום? למה? כל עיר ועיר אפשר לעשות מקום מטעם העירייה, ותמחוי. כל האוכל שנשאר היום מהצבא, תביא לשם מחר. אתה לא רוצה מחר לחמם? תן להם. אולם חתונות, היה שם חתונה בוכרית. בחתונה בוכרית מגישים פי 7 ממה שאפשר לאכול. אז את השש נוספים שיש, תשלח לעניים. למה לפח? כאב לב. עוד מכלל בניו יורק, איזה אוכל יקר הם מביאים. מגשים שלמים של סושי לפח, מגשים שלמים של בשרים ודגי סלומון, ומה לא? לפח. מזל שאת הוויסקי שנשארים לוקחים. לא זורקים גם את זה לפח. מזל. זה נקרא בל תשחית. למה זורקים? עצלות. אין להם סבלנות לארוז. מה, אני עכשיו אתחיל לארוז, יביא מגשים, שפוך, ישים ניילון על זה, עזוב אותי. יאללה, לפח זה הפתרון הכי טוב. ואיפה הלב שלך? שמעבר לכביש יש איזו משפחה רעבה, ועכשיו אתה זורק פה שניצלים לפח. זה נקרא נושא בעול עם חברו. ואני אסיים במעשה שהיה בניו יורק. שבאו הניצולים הבודדים שבאו מהשואה לארצות הברית. אחרי המלחמה, רזים, שלדים, כל אחד מהם איבד את כל משפחתו. באו לכאן גמורים. אנשים כבר בלי לב, לא, הלב שלהם מת כבר. הגיעו לניו יורק, לסיפורט,
דאונטאון מנהטן, יש נמל, שם היהודים התיישבו, איך שהגיעו לאמריקה, היהודים שיטתם היה, מגיעים למדינה חדשה, יורדים עם המזוודות מהנמל, מתחילים ללכת ברחובות ולקנות נכסים. ככה תמיד היהודים גרו ליד הנמל. כי זה מה שהם ראו, הם ירדו מהאונייה, התחילו לברר מה יש פה, כמה זה, קונים. ואז בא הדוד, ואז בא עוד אח וזה, וגם הוא קונה, ולאט לאט נהיית קהילת יהודית, קהילה יהודית. ואיך שהיהודים מתיישבים שם, מי מגיע בעקבותיהם? הערבים. תמיד. כל מקום שהקימו קהילה יהודית בעולם, מיד הערבים הופיעו. למה? כי השם דואג שהשוטר שלנו עם השוט יגיע להשגיח. שוטרים ושופטים, שופטים ושוטרים תיתן לך, לא? מי השוטרים שלנו בדור? הישמעאלים. כל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו. ישמעאל פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. אבל איך השם עושה שהערבים מעצמם יקומו ויחפשו איפה גרים היהודים כדי לבוא ולגור שם? איך הוא מפתה אותם לבוא ולבנות שם קהילה ליד היהודים תמיד? התשובה היא חלל מית, בשר חלל. כיוון שנתן להם דת, המצאה של מוחמד, ומוחמד אמר, אסור לאכול נבלות, צריכים לשחוט את הבהמה, כמו שהיהודים שוחטים. רק הם לא יודעים לשחוט כמו היהודים, אין להם תורה שבעל פה, הם לא יודעים לבדוק את הסכין, מומים, ריאות, הם לא יודעים. אז שוחטים, העיקר זה נשחט. לא הרגו אותו במכה עם איזה אבן, או עם חץ וקשת, או עם חרב. שחטו בצוואר. שחטו בצוואר, זה קשר להם, לכן הם, שהם רוצים לבוא למקום מסוים, והערבים, המטבח שלהם מלא בבשר, קובות ולחמג'ין וכל הדבר, הכל מלא בשר, הם אוכלים הרבה בשר. ממילא, דבר ראשון שהם מחפשים, שהם רוצים לבוא לאיזה עיר מסוימת, איפה גרים היהודים שנוכל לקנות מהם בשר כשר? כי הכשר של היהודים הוא גם טוב להם. ואין להם חלל משל עצמם. אז הם קודם כל באים איפה שיש חנויות של בשר כשר, ומתיישבים ככה השם עשה שהם יבואו להשגיח עלינו. אני הייתי באנטוורפן, אני נוסע בבוקר עם הרב לבית כנסת, כמה בלוקים. אני רואה עשרות ערבים צעירים בשנות ה-20 לחייהם עומדים שם ברחוב. בלוק מהבית כנסת. בלוק. 50 מטר. אומר לי, תראו אותם אלה, כל אלה היו בסוריה, מתנדבים לדאש, רוצחים אנשים, קורטים ראשים, חוזרים פה לאנטוורפן כאילו לא היה כלום. והם בלוק מלידינו בבית כנסת. ואמרתי לו, אתם לא פוחדים? אומר, אנחנו פה 20 שנה, הם לא נגעו בנו מעולם. למה שיגעו בהם? כולם חרדים צדיקים, לומדי תורה שם, צדיקים. רוצחי דאש גרים בלוק מבית כנסת 20 שנה, השם אמר לא תיגעו בהם, לא תיגעו בהם, כי לא נגזר עליהם שתשרפו אותם, לא נגזר שתהרגו אותם. האריות לידך, דניאל הנביא, האריות רעבים עומדים לידו, מנשקים לו את הרגליים, לא אוכלים אותו, כי השם אמר לא יעונה לך כל רע. ולעומת זאת, מי שמגיע לו, שולח לו את המחבל עד אליו, 20 קילומטר. עד אליו. זה השם, משתמש בהם לעשות את רצונו. אז אני התחלתי לספר לכם סיפור, באו היהודים מהשואה, הגיעו לסיפורט, מנהטן, ליד פסל החירות שם, בתחתית של מנהטן. רואים את כל היהודים העשירים של מנהטן, של אותם שנים, לפני 70 שנה. כולם עם פפיונים, עניבות, כובעים לבנים, מטריות. מכירים את אלה מהסרטים הישנים של פעם? עומדים שם בנמל. אנקל הרי! ווזמחסטה! וולקאם טו אמריקה! חבל שלא באת לפני שבוע! חיתנו את מרים בוולדורף אסטוריה. חבל שלא באת לפני חודש, היה בר מצווה של מוישי בפלאזה הוטל.
אלה המסכנים, הניצולי שואה, שאיבדו את כל מה שהיה להם, כבר אין להם חיים, ברגע שהם שמעו שהקרובים שלהם חגגו עם מוזיקה וסיגרים בזמן שהם נשרפים בתאי הגזים, האחים והדודים שלהם, כאילו לא מעניין, לא מזיז להם בכלל, שנשרפים אלפים כל יום, תפסו את התפילין שלהם בעצבים וזרקו את כל התפילין לתוך המים. השתגעו, נכנס בהם טירוף. טירוף הדת, אי שפיות זמנית זה נקרא. לא יכלו לקחת, לסבול את הכאב. תאפס אחד את התפילין שלו, חתונה של ארי, אה? הילדים שלי נשרפים לפני שבוע אחד-אחד פה בתאי גזים, זורקים אותם בפנים, ואתם רוקדים כאן בניו יורק, אה? זרקו ככה את התפילין, אחד זרק, כולם קמו, זרקו את התפילין למים. שם על יד פסל החירות, מלא תפילין בתחתית המים שם. זה נקרא אנוכיות. ואחד הדברים שהתורה אמרה, נושא בעול עם חברו. איך אתה יכול לרקוד זמן שהאחים שלך נשרפים? שבני גד ובני ראובן אמרו למשה, אנחנו רוצים להישאר פה מעבר הירדן, משה התחלחל. אחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה? הוא לא, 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 בטח שנצא למלחמה, אנחנו נצא חלוצים. בטח, אנחנו רק רוצים אחרי המלחמה לבוא לפה. פה יש ביזנס טוב, בעבר לירדן, הכל ירוק. אחד הפלאים הגדולים זה שמשה לא אמר להם, תתביישו לכם, השם נתן לנו תורה עם מצוות יישוב ארץ ישראל, 80% מהמצוות תלויות בארץ הקודש, ואתם רוצים לגור בחוץ לארץ? מעבר לירדן? אתם כבר פה! למה לא לחצות את הירדן ולגור בארץ הקודש ולהתחייב במעשרות, במצוות שתלויות בארץ? מילה משה לא אמר להם על זה. כאילו שאין שום עניין לשבת בארץ ישראל. כלום. על מה משה כעס? על זה שהם לא רוצים להצטרף לעם, לכבוש את הארץ משבעה עמים שישבו פה. אבל על זה שהם רוצים לגור בחול, מילה הוא לא אמר. לא פלא? תשאלו את הרב את התשובה לשאלה הזו. נראה מה הוא יגיד. קושייה חזקה זו. קושייה. שהיה צריך להגיד להם, מחילה מכבודכם. חיכינו 40 שנה לרגע הזה להיכנס לארץ, כדי שנוכל לבנות פה את המקדש, לעשות פה מצוות. אני התחננתי להשם להיכנס לארץ רק בשביל המצוות האלה. ואתם מבחירה רוצים לשבת בעבר הירדן? שיהיה לכם קצת יותר כבשים שמנות? לא נתפס. מי שיהיה לו תשובה לקושייה הזאת, ישלח לי את זה. באימייל. rabbi.mizrahi@gmail.com rabbi.mizrahi strudel@gmail.com עד רבה, אולי מישהו מכם ימצא תשובה לשאלה. אבל עד אז, אנחנו ניכנס בעזרת השם לשבת, ונקווה שהקדוש ברוך הוא יעביר ממשלת זדון במהרה מן הארץ, ונשתחרר מכבלי הסתרא אחרא ומהערב רב, משאר שונאי ישראל במהרה בימינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא.